שלום לכולם, בסרטון הקרוב נדבר על המושג שמלווה אותנו במהלך הלימודים ל-ISTQB, אג'ייל ניהול פרויקט בשיטת אג'ייל או אג'ייל מתודולוגי או מתודולוגיית אג'ייל. אג'ייל זה מטריה של ניהול שמתחתיה יש כמה מושגים שהם רלוונטיים, סוגי ניהול, יש לנו את הסקאם, קנבן, היותר מוכרים בארץ, ויש לנו עוד מושגים שקשורים לאג'ייל, אבל בואו נסביר קודם מה זו שיטת הניהול אג'ייל. בעצם אג'ייל זו שיטה לניהול דינמי של תהליכי פיתוח או פרויקטים שעוסקים בפיתוח תוכנה. בעצם בשיטת הניהול האג'ילית, האג'ייל הגמישה, זה הפירוש של השם גמישות, בעצם היא מאפשרת בעזרת איטרציות קצרות של פיתוח ושל כתיבה, היא מאפשרת בעצם לתת פידבק יותר אינטנסיבי, יותר צפוף, מהלקוח, מהגופים השונים בחברה לתהליך שמתבצע בצד הטכני. אם אנחנו מכירים את המושג השמרני יותר של תהליך הפיתוח, שזה waterfall, אז אנחנו מדברים פה על waterfall עם סטרואידים, זאת אומרת waterfall הרבה יותר נמרץ, הרבה יותר מקובץ מבחינת הזמנים. כל התהליכים שמלווים אותנו בווטרפול, בעצם באג'ייל, יהיו קצרים יותר, תמציתיים יותר, על מנת להביא מצב שבו גם הפיתוח וגם הבודקים מביאים תוצרת יותר מהר, גם אם חלקית, גם אם לא מלאה, על מנת לאפשר משוב, על מנת לדעת מראש שהתהליך מבוצע בצורה תקינה, על ידי זה שיהיה משוב ממנהל המוצר, מהלקוח אפילו, לתוצרים. מה זה ספרינט? ספרינט זה מושג מפתח במתודולוגיה של אג'ייל, שזה אומר שבמשך של שבועיים עד שלושה שבועות, לפעמים הזמן משתנה של ספרינט, מבוצע תהליך מלא של פיתוח, אם זה לקחת את הדרישות, את הביזנס סטורי, את היוזר סטורי, את הקליינט סטורי, את הסיפורי לקוח, ולהפוך אותם למטלות ספציפיות של הפיתוח ושל הבדיקות, ולממש גם אם בצורה חלקית, גם אם בצורה לא מלאה, את אותם דרישות, ולהביא איזשהו תוצרת בסוף הספרינט, על מנת לדעת שהכיוון שהמאמץ מתבצע הוא כיוון נכון. אוקיי? כל פעם במהלך ספרינט יהיה התמקדות ב-requirement או בדרישות וסיפורי לקוח שונים בהכרח, על מנת להתקדם בתהליך הפיתוח הכולל. אוקיי? אז לפי ההגדרה שאנחנו רואים פה, אנחנו יכולים להבין שאג'ייל זה דרך לספק בצורה מהירה, תגובה ופידבק לגבי הפרויקט. הוא יוצר אפשרויות של התהליך מעגל החיים של הפיתוח, על מנת לאפשר כמה שיותר מהר פידבק, כמו שאמרנו. אוקיי? יש מספר מושגים שקשורים מבחינת העולם הזה של האג'ייל, סרמוניז, תקסים, על מנת שהם עוזרים, על מנת לצוות לחדד את התקשורת בתוכו, להפוך אותו לצוות יותר אינטגרטיבי, גם הבודקים וגם המפתחים, עבודה של שיתוף פעולה ולא איזשהו עבודה תורית, אלא עבודה יותר דינמית, יותר זורמת בין החלקים של הפיתוח, התכנון, מנהלי המוצר, הבודקים, שוב הפיתוח, כל התהליך הזה אמור ליצור ספרינט שנותן איזושהי תמונה יותר מגובשת על תהליך הפיתוח.